בו אבים אוסף את רוח בין העננים למים, מרחב מכריז השער. כבר רק שחור בחושך, כאן נוסק כחץ מקשת, כאן כמעט נגע במים, הוא מכריז בפני הרוח, כי השער כבר בפתח. מברך וממלא לגוד לסופך המתקרבת, ושומעים דולפין ושחף, כוח זעם ושלהבת, תאוות ציפור השער, לאובדן עולם הסדר, לכונן עולם התוכו, רוח תהום על פני חמיים הקדמון, אשר בטרם נשמעו אמרי השפר וסדרי עולם הופיעו. היקום כולו בהלם, ונשמעת כל חי בבכי, מנבואת אובדן והרס שיבוא לפרוץ השער. אך לשווא דחינה ובכי, לא יגן כנף השחף על פניך שהולידה מהזעם של השער, וחוזה היא בצמרמורת כאשר יגבר השער, עם ערך בשר בניה כחמה על פני חסרע. גם פינגווין וגם גגרה מתחבים כי לא יבינו את הזיו ואת היופי שבאש המתארת. רק קריאות מכריז השער, צחוק, רינה וגיל ישמיעו את השער, הוא משביע, בוא תבוא, הקור נטוע, מחור בנוי, רעשה כל קבע, כי הקבע והסדר לעולם גבולות ישימו ויגבילו את החופש של התוכו והכאוס. תבורך ביד השער, ינוצח עולם הסדר.